הייתה קהיליה קטנה של יהודים, של משהו כמו 150 משפחות אולי, לא יותר, יהודיות. הגויים עבדו אצל היהודים, בעיקר. היהודים היו עדדת, כמו בכל מקום, או במסחר, או אם היו בחקלאות, היו עובדים בחקלאות, אבל היה להם עובדים. הנהר והבית כנסת היו מרכז החיים של כל דוהוק, וגם של הקהילה היהודית. היו עושים את החגים, פסח וראש השנה וסוכות ושבועות וחתונות, והיו עושים את זה כל הקהילה כמעט ביחד. אם היה חתונה, היו רוגעת את כל הקהילה לפני הסוס של החתן על הסוס עד בית הכנסת, ומבית הכנסת הביתה, ומהבית לשדות, וכל משפחה מביאה את האוכל הכי טעים שלה, והיו עושים שם חפלה כל היום וכל הלילה. הקהילה הייתה כאוויר לנשימה לכל יהודי, והיה להם אפילו כמו מועצת מנהלים, כמו הנהגה תחת הסבא של משפחות מכובדות, שהם היו דנים בדברים הרי עולם, מלחמת העולם השנייה והפרהוד בעיראק וכל כל הצרות וכולי וכולי. אבא שלי הוא היה בן של הרב הראשי חכם בשי. זה כמו הרב של תל אביב, אחראי על הברית, על הבר מצווה, על החתונה, על המוות, על הבית כנסת. החוד המקשר בין השלטונות העיראקים לקהילה ובין השלטונות הקורדים לקהילה. אנחנו היינו תחת גם הקורדים הגויים וגם תחת העיראקים. ובתקופה הזאת היה מיתון. אבא מחר בשוק שחור סוכר ואורז, וכנראה השינו עליו, והשלטונות שלחו פקידים, שוטרים וסבלים לבית של סבא וסבתא, ואמרו לסבתא, תראי, הבן שלך יוסף אמר לתת לנו את כל האורז והסוכר. והיו לידה שתי דודות, אמרו לה, אל תתני להם, דיברו איתה בארמית, אנחנו שפת האם שלנו היא ארמית, שהגויים לא מבינים. אמרה, לא, אם הם אמרו שיוסף אמר לתת, זה הבן הבכור, כאילו אלוהים, אני נותנת. נתנה להם את כל האורז והסוכר סכים במחבוא, במרטיפים, והם עשו גם חיפוש, מצאו מכתבים של אבא, לישראל וחזרה ומוצפנים ועניינים, ושפטו את אבא ל-20 שנות מאסר עולם. הסבא שלי מספרים שמרוב ששילם שוחד, אומרים ששילם את זה בפח מלא זהב. כלומר, רצו להסביר כמה הרבה מאוד שילם שוחד עד ששחרר את אבא אחרי 6 חודשים בכלא. אחרי שהשתחרר, הסבא ירד כתוצאה מהדבר הזה מחשף, ואבא חזר לשטויות שלו, כל מיני שטויות. זה עלה לסבא עד מעל הראש, וגירש אותנו הסבא מביתו. שם היה רגיל וברור שגם הילדים שהתחתנו גרים אצל סבא וסבתא, זה מין חמולה כזאת, את יודעת. והפכנו להיות כמעט הומלסים, לא היה כסף, לא לשכר דירה ולא לאוכל, ועברנו מדירה לדירה, ואבא יביד בפרך את אמא, וגם אותנו דרך אגב, אותי ואת נחום אחי. אמא הייתה שוטפת את הצמר של הכבשים ופורמת אותו עם איזה מסרק של פלדה או של ברזל, והופכת אותו אחר כך לחוטים, ומהחוטים האלה הסבא, אבא של אמא, היה בנול שלו טובי בגדים, ואנחנו לימדו אותנו עם הסרוך, שהיו מכינים סרוך לקשד את הבגדים, היינו קולעים, סורגים, אני ואחי עם שני מסרגות, את
תחותים, ואם לא היינו עושים ספק, היינו חוטפים מכות כמובן. הוא היה מסוגל על דבר קטן להכות אותנו, וכולל לקוד את אמא, וכללות, וצעקות, ואמא זה לא אשתו, זה הרכוש שלו. זה אנחנו הרכוש שלו בכלל, לא, לא כמו אומרים שוויון וזה. זה הרכוש שלו, הוא עושה עם הרכוש שלו מה שהוא רוצה. אני תמיד הייתי בורח. כשהוא היה מתחיל להתרגז, קודם כל אני הייתי בורח. עכשיו נחום אחי היה נשאר כמו נבח, והיה חוטף את רוב המכות הוא. פעם אחת, אבא רדב אחריי, בלי גוזמה, משהו כמו 2 קילומטרים ואולי יותר, מהבית שגרנו ליד בית הכנסת, עד הבית של סבא, סבא האבא של אמא. רצתי לשם, דודה רחל, אשתו, הייתה אחות סבא שלי השני, בנימין, החכמבשי. רצתי, ואבא רץ אחריי, כל הדרך רץ אחריי, ואני רץ. ילד בגיל 5, 4, 5. דודה, דודה, דודה. אבא רץ אחריי, הוא רוצה להרוג אותי. היה דודה לקחה אותי, ישר הכניסה אותי מתחת לסמלה שלה, ואני ישבתי מתחת לסמלה שלה בשקט, והוא נכנס בסערה. אבא, איפה הוא? איפה הוא? אמרה לו, מי זה איפה הוא? אומר לה, עכשיו נכנס פאוזי לכאן, אני רוצה להרוג אותו. אמרה, הוא לא נכנס לכאן. אמרה, לא יכול להיות, הוא נכנס, הולך לחדר הזה, הולך לשם. לא מוצא אותי. הוא משתגע, ואני מתחת לסמלה של דודה רחל, אנחנו קראנו לדודה רחל, והוא התייאש והוא הלך. היה לו ליד הנול צלחת כזאת מלאת תמרים. הושטתי את היד ולקחתי תמר אחד. אכלתי אותו, הסתכל עליי, לקחתי עוד תמר, אכלתי אותו, הושטתי את היד לקחת השלישית, תפס לי את היד. אמר לי, תגיד, פאוזי, אתה רוצה לאכול את כל התמרים? אתה לא רוצה להשאיר לאחרים? מה זה חשוב? 20 תמרים אם תאכל, או תמר אחד, זה אותו טעם. אז כבר אתה טעמת את הטעם. דרך אגב, הוא אמר לי, אתה אל תלמד להיות מורה, ואל תלמד להיות עורך דין. תהיה רק איש מקצוע. הוא סיפר לי שהוא היה באיזה מלחמה שלא היה אוכל, ומכרו את הלשלשת של התרנגולות כאוכל. אומר לי, תמיד היה אוכל, כי אני תפרתי חולצה, נתנו לי קמח, תפרתי מכנסיים, נתנו לי קצת אורס. אף פעם לא הייתי רעל. אל תלמד, תהיה פרופסור, תהיה איש מקצוע. הגיעו שיירות מהפרדס של רימונים, חמורים ואתונים וסוסים, סל מכאן, סל מכאן, ואני ומרסל ישבנו על המדרכה ליד הדלת, שעות שיתנו לנו איזה רימון. לא נתנו לנו. לא נתנו לנו. לימים כשעלינו פה לארץ, תמיד הייתי אומר לדודה, איך לא נתתם לנו? את יודעת, בגללך אני נתתי פה מסביב לבית שלי 300 עצי רימונים. הייתה לי שריטה, יש לי מאז. כי איך אפשר להסביר שפתאום מסביב לבית וכל המשק עשיתי אותו רימונים? זה השריטה הזו של דודה חנוק, שלא נתנו לנו. ילד קורדי לא מבקש. ילד קורדי לא מתקרב לשולחן אם יש אורחים. רק אם בכוח דוחפים לו ליד. הוא לא מבקש. זה התרבות. אז לא ביקשנו. סבא היה לו גם חנות, גם היה רב ראשי, וגם היה לנו קרם 1,500 דונם. עכשיו, אנחנו היינו גרים בקרם כמעט כל העונה שהיו עובדים את הקרם. כשהיו חופרים וגוזמים וזה וזה, ואחר כך צומח ופורח ונותן פרי ואשכולות, כל אשכול, אני לא יודע איך היו מצליחים לגדל ללא שום ריסוס, שכל הקרם הזה לא היה מקבל מחלות, אני לא יודע. זה, כל פעם שאני חושב על זה, זה מדהים אותי. פה בלי לרסס את זה, זה משהו ישר הולך לאיבוד. עכשיו, היו ליסטים. היו גנבים,
היו שודדים, שודדי דרכים. היינו שומרים על על הרכוש, על הענבים, על התוצרת, שלא יגנבו לנו. עכשיו, הכרם בהר, הר הדרוזים, היו יורדים הדרוזים דרך הכרם שלנו, לדוק, לקנות, לעשות מסחר וכו'. עכשיו, אנחנו, כל דרוזי שהיה עובר, היו לפעמים כותפים, ענבים. אז אנחנו היינו צועקים להם, לא, אל תכתפו, רוח מנהון, לא תחלי דג, לא תאחוד, אינה לבוג, אבו חלפג וזה וזה. נאבקים שלא יכתפו, זאת הייתה כל הפרנסה שלנו. ואני כילד בגיל 4 הייתי משתתף בחגיגה כמו ילד בדואי. לימים, אני הייתי צנחן בששת הימים, וחצינו מטה של שקדים. והעצים היו מלאים בשקדים. את יודעת, אנחנו נורא מוסריים צהל, והצנחנים באופן מיוחד, לא נגענו. אבל היה ילד בקצה המטעים, וצעק את אותם הצעקות שאני צעקתי לדרוזים בקורדיסטן. היי, לתחלי הידג בערבית גם, לתחלי הידג ותצאו ואל תכתפו וזה. וזה עשה לי, עד יודעת, זה נגע לנימי נפשי. פתאום ראיתי שפאוזי, בעברית שעבי אנוכי, הילד הזה פאוזי בקורדיסטן, מתחבר לילד הבדואי ברפיח. שניהם חקלאים, שניהם רוצים לשמור על התוצרת החקלאית שמתפרנסים ממנה, ושניהם מגרשים את האויב מבחינתם, האויב שיכול לפגוע בפרנסתם. כתוצאה מזה שעברנו 6-7 בתים וללא אוכל, ומתו לנו שני תינוקות, סיפור ארוך וכו' וכו', ההורים ירדו לבגדד לשבור לחם. כמו יעקב אבינו שירד למצרים, הם ירדו לבגדד. בגדד זאת הייתה עיר הבירה, מאוד מתקדמת, והיהודים בבגדד היו עשירים מאוד. גרנו במג'ר חנה, זה מחנה הפליטים מ-48 שברחו מארץ ישראל לעיראק. היינו בין הפליטים הפלסטינאים. גרנו בחן, חדרים, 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 חדרים. אנחנו גרנו בחן כזה, בחדר אחד. גרה לידינו אחת שושנה, שחרחורת, שתמיד הייתה אומרת לי, כשנעלה לארץ ישראל, אתה ואני נלך למכון, יעשו את שנינו לבנים. בגדד היא בתוך מדבר. הבתי קפה הם במדבר, בחוץ. בגנים כמו ביריחו, והיו יוצאים לבלות בערב ושוטים, והיה תיאטרון, והיו רוקדים ריקודי בטן, ומכירה את ההוואי המזרחי, והיה שולחנות ושוטים תה ומשחקים ששבש ושוטים משהו ושמים לידם מזה, בוכו. עכשיו אמא התחילה לבשל בג'ילה. יודעת מה זה בג'ילה? פול. אם הייתה מבשלת סיר כזה של פול, היה לנו פח, למטה היה פרימוס, למעלה הסיר, בצד של הפח צלחות כאלה קטנות, 30-40, לא יודע כמה, מלח, פלפל, והיינו יוצאים מבית קפה לבית קפה. בג'ילה, בג'ילה, בג'ילה. היה אומר, אחד אומר רוצה, היינו צרוחית, אבא היה שם לו קצת בג'ילה, פול, שם לו קצת מלח, קצת פלפל, אומר לי, תיקח את זה להוא עם השפן. הייתי בא, מתרומם, הייתי קטן, מתרומם, שם לו את הצלחת, התפקיד שלי היה להביא את הצלחת, להחזיר את הצלחות כמו המלצרים, ולעשות קצת עיניים, למדתי קצת לעשות עיניים, שהיו גם נותנים לי קצת טישר.
יום אחד חזרנו ב-12 בלילה, תפס אותנו בחור ערבי, אומר, תתנו לי את כל הכסף. אומר לו, אבא שלי, מה אתה רוצה מאיתנו? אנחנו עניים, אנחנו עניים מרודים, תעזוב אותנו, נלחמים על הלחם. אומר, לא, אתה תיתן לי את כל הכסף שמכרתם ואל תבלבל את המוח. עכשיו, זה היה ליד בית של יהודים. יהודיה רואה מהחלון, אומרת לאבא שלי בסימנים, תן לו, תן לו, תן לו, יהרוג אתכם. היא ידעה את האווירה שם. ואבא שלי עם הקורדיות שלו, אומר לו, אנחנו עניים, תעזוב אותנו, וזה וזה, הוא הוציא שבריה, אני אשחט אותך ואת הילד. אומר לו, אתה לא תעזוב אותנו? אומר, לא, אני לא אעזוב אתכם, אני אשחט אותך ואת הילד. אבי, היה לו את הפח, סובב אותו ככה, תח, תח, הכניס לו לראש, לגוף, תח, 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 לא תעזוב אותנו, תח, תח, תח. ההוא כבר התעלב, נפל על הרצפה, אבי התחיל לדרוך עליו, תח, תח, אתה לא תעזוב אותנו, הנה, על הבוג הבוחל לפק, תח, תח, מכות, ו... והיא פותח, אומרת, תלכו, תברחו, יהרגו אתכם, יבואו יהרגו אתכם, תבוא מחר, אני אתן לך כסף. אבי לא, אומר, עכשיו צריך לחפש את החלקים. יש לי פרימוס ראש, ברח לנו הראש. אומר, צריך למצוא את הראש, שמחר אנחנו עובדים. בא לי לבכות ממש. למחרת אבי, יחזיר אותנו לשם, יחזיר אותי. אני לא יודע עד היום אם הערבי חי או מת, כי הוא היה גמור. גמור, ובאנו, חיפשנו, כמובן שהיא ראתה אותנו, כאילו, אני לא יודע, כאילו FBI אמרו לה, תכף היהודים האלה יבואו, הבטחתי אתמול, אז הנה, תמלאי את ההבטחה. באה, רואה אותי ואת אבא מחפשים את הראש של הפרימוס באזור, וצלחות שמורות עוד מאתמול. קראה לאבא, נתנה לו דינר, אדם מה זה דינר? מסכורת של חודש, לירה אחת, מסכורת של חודש שהיינו מרווחים, זה היה דינר אחד. זה המון. אנשים היו פותחים חנות אם היה להם 5 דינר. היו עליות וירידות. היה תקופת הזהב, טור הזהב, מה שקוראים לזה, והיה כשהיו מתלבשים על היהודים עם הפגרומים ועם העניינים, זה קרה לנו גם בעיראק, וזה נמשך עד שנות 50, וממשלת עיראק הוציאה החלטות דריקוניות עלינו. אחד, מקפיאים את כל הרכוש היהודי. שניים, שוללים מהם את האזרחות. 3, מגרשים אותם. ואז ב-1950, כבר הייתה ממשלה, אמרו שתעלה כל יהדות עיראק וקורדיסטן, קורדיסטן זה עיראק, okay. לישראל. ועלו כ-120,000. אנחנו עלינו בשני לנובמבר 1950 לארץ. ירדנו מהמטוס, זקנים וטף ונשים וילדים וכולם, רונדו אחד גדול בשדה התעופה, התחילו לשיר ולרקוד. בשמחה שיצאנו מהגיהנום הזה, שהאימא שלי זרקה 3 אבנים כשיצאנו. לימים שאלתי אותה, אימא, מה זה 3 האבנים האלה שאת זרקת? אומרת, בן, אנחנו סבלנו סבל נוראי שם. אני מחקתי את העסק לחלוטין. 1, 2, 3. זהו. אנחנו יותר, את הקטע הזה מוחקים. הייתה אישה אצילה, יפה, עם 2 צמות אדירות, מקסימה, אמא יפהפייה, יפהפייה. 11 לידות היה לה, 8 שרדו. עלינו לשער עלייה, באנו לאטליט, באטליט הדד עם המסטינגים ועולים חדשים ועולים הודים, וכל העולם מגיע שם, דד יעלו מכל מיני מקומות, ויהודים מעיראק,
הדבר היפה היחידי שהיה זה הים. הים, הים מקסים. אבל היו ברזיות כמו בצבא ושירותים בכזה, לא שבחוץ לארץ היה לנו יותר טובים, שלא תביני. אפילו היה לנו מים זורמים, כאילו היו יורדים לנהר. אבל בכל זאת זה היה מחנה ככה, ומשם עברנו לפרדס חנה. בפרדס חנה, אני לא יודע איך אבא פלש לאיזה חדר אחד של המחנה הבריטי, בלי גג. ובלי חלונות ובלי דלתות, אבל היה רצפה והיה קירות. כאילו היתר היו באוהלים, אנחנו היינו שם, את מבינה? הרצפה נקייה ועשו לה ספונג'ה של בטון, וזה עקב לא נורמלי. ומתברר שבקרקור יש קורדים שעלו ב-1933 ו-1935 והביאו לנו שלושה חצילים מתנה. חצילים, הם גידלו בחצר. ואימא שלי בישלה אותם בפח של זיתים או מלפונים. עד היום הטעם הזה בפה שלי. אני אכלתי כבר מיליון פעם חצילים, בכל מיני ארצות, בישראל. כל פעם ששמים לי חצילים לידי, אני זוכר את החצילים בפרדס חנה. עברו כבר 70 שנה, ריבון העולמי. שם בפרדס חנה באו אלינו קורדים, שעלו ב-1933-35, בנו את מושב עין העמק, בערי אפרים, ליד קיבוץ דליה. והם, זה קורדים, לא הכירו בסוכנות, לא הכירו במוסדות הלאומיים, בנו יישוב, אז גם המדינה לא הכירה בהם, אז לא היה להם מים ולא היה להם חשמל ולא. אבל הם באו אלינו ואמרו, בואו אלינו למושב. עזבו את הסוכנות, עזבו את הכל. עכשיו אנחנו היינו שלוש משפחות קלוס כאלה. כאילו אבא שלי ואמא שלי, אח של אמא שלי, הבן דוד של אבא שלי, קרובים, עם ילדים וזה. אמרו, אתם מאותה עיר בדוג, ואנחנו מאותה עיר ואותה תרבות. תבואו אלינו. יש אדמה, תעשו קרמים עוד הפעם וזה. שכנעו אותם, חתמו לסוכנות שמבטרים על כל הזכויות, באנו לעין העמק, התחיל וחד גשם. אני לא יכול לתאר לך, מהשמיים ומהארץ, שלושה ימים ללא הפסק. עכשיו המסכנים האלה, שהיה להם כוונות טובות, בנו לנו שלושה אוהלים הודים, צבאיים, קרועים, ומסכנים כאלה, אני לא יודע מאיפה הביאו אותם ואיפה הצליחו לארגן אותם. והתחיל להיות ים סביב האוהלים האלה. ובוצי. נורא. ביום השלישי אבא קרא לנכבדי העדה שם במושב. אמר להם, תשמעו, אתם יודעים שאני בן של רב. ואנחנו כל הזמן התפללנו לירושלים כל בוקר. אני לא באתי בשביל שתשימו אותי בקורדיסטן עוד הפעם. אני באתי ללכת לירושלים. תגידו לי מה הכיוון, אני רוצה ללכת לירושלים עכשיו. אני תופס את הידיים של אשתי והילדים והולך. עכשיו, פתאום האח של אמא אומר, כן, הוא צודק, אני גם הולך לירושלים. שלחו אותנו לירושלים. עכשיו, אנחנו, היה לנו משפחה גם בירושלים, שעלו ב-1933-1935. ניסו לקלוט אותנו, שמו אותנו באיזה שלוש עורבות בשייח באדר, איפה שהיום זה קריית הממשלה, כמובן ללא מים, ועשו עיסת בוץ גדולה, וזרקו על הקירות של השלושת העורבות כדי שלא יסריח. אני כבר הייתי בגיל 8, 8.5, לא יודע, התחילו לחפש נחושת במזבלה של הבריטים. אז גם אני כילד, עכשיו נולד בינתיים אח צעיר, בבגדד, איך שעלינו, עלינו לארץ, היא עבדה אצל דוב יוסף, שר הקצוות, כעוזרת בית, ואני הייתי הבייבי סיטינג שלו, אז הייתי לוקח אותו למזבלה של הבריטים, עושה ככה בזבל, שם אותו כאן, תינוק,
מביא את הזבל משני הצדדים ככה ומאחורה שלא ייפול, ופה מולו הייתי חופר במזבלה לחפש נחושת ואלומיניום, קופסאות סרדינים וכל כל מיני, ואז זה היה בקום המדינה, הדברים האלה עלו המון כסף, כלומר כאילו נחושת נתנו לנו המון כסף בשבילו, אני לא זוכר במדויק, אבל קראו לי מקרים שאני מכרתי נחושת יותר מאשר אבא שלי הרוויח באותו יום. הייתה תקופת הצנע, והלכתי עם אמא לקנות כל מיני דברים במחנה יהודה, ואמרה, פתאום הייתה לה הברקה, אנחנו היום נקנה אבטיח. עדד מה זה לקנות אבטיח? בשנות ה-50? זה כמו, את אומרת, שבי, עכשיו אנחנו קונים איזה וילה בלתי רגילה לכם. אני לא יודע מה. איזה דבר גדול, גדול. גדול מאוד. זה האבטיח. עמדנו, והיא הייתה בהיריון של הרצל. עמדנו בתור, והזענו, זה היה קיץ. ובסוף הגענו לתור ונתנה את התלושים, הכל זה היה עם תלושים, ונתנו לנו אבטיח. והיא נתנה לי אותו. ואמרה לי, תביא אותו הביתה ותשמור עליו שלא ייפול. אני ככה חיבקתי אותו. וממחנה יהודה, עד שייך בדר, קריית הממשלה היום, יש עלייה כזאת, זה היה הכל סלעים, ושבילי עיזים. שבילי עיזים, לכפר הערבי. ואני ככה לאט לאט בעצלתיים, אבטיח גדול וכבד עליי, ואני בגיל 8.5 ומשהו כזה. בשלב מסוים בהר, נפל לי האבטיח על סלע, והתפרק לרסיסים. הוא היה פשוט כבד עליי, כבד מאוד. הלכנו לקנות עם תלושים תרנגולת. אמא החליטה למכור אותה כדי לקנות במקומה חיטה ואורז, כדי למלא את הקרסים של הילדים. מה זה עוף אחד לכל כך הרבה אנשים, כל אחד אוכל ככה. אבל אם היא קונה חיטה, זה צלחת מלאה. תפס אותנו פקח. אמר, גברת, מה זה את מוכרת? תפס את התרנגולת כאילו להחרים אותה. עכשיו, אמא מצד אחד עם התרנגולת, והוא מהצד השני של התרנגולת, והיא מושכת והוא מושך, ואמא בוכה, עכשיו אמא בוכה, גם אני בוכה, ואני בועט לו ברגל, תעזוב את האמא שלי, וזה מאבק. תראי, אולי זה היה כמה דקות קצרות, אבל בשבילי זה היה נצח. נצח. זה כאילו הקרב לא נגמר לעולם. בסוף ניצחנו. התרנגולת נשארה בידיים של אמא, והבטיחה שלא תמכור אותה וזה וזה. כשאלי אמיר כתב את תרנגול כפרות, אז אני חשבתי לעצמי, זה אלי אמיר כותב על תרנגול כפרות, התרנגולת שלי לא פחות, את שומעת, כאילו, בפרפרזה הזאת, בעוצמה של האמירה של תרנגול כפרות. התרנגולת הזאת, מהבחינה הזאת, היה לה המון עוצמה לגבי חיי, לגבי העתיד, שאנחנו צריכים לבנות ולבנות. מעולם ההורים שלי לא אמרו שרע להם בארץ. תמיד ברכו את האלוהים. תודה לך אלוהים שהעלית אותנו לארץ ישראל. מהגיהנום ההוא. ואני אומר לך, אנחנו בנינו ונבננו. כמהגרים. היישוב הוותיק נתן את הנשמה בשלנו, בשביל כל המהגרים. ואני לא יודע מה קרה לבני עדות המזרח. החלו בה שהאשכנזים אכלו להם ושתו להם
ודיכאו אותם, ועשו פרוטקציות, ועשו ככה וככה, ואכלו לי ושתו לי, ודידיטי שמו לי על הראש, כאילו לא שמו דידיטי על, על אלה שבאו מפולניה מהשואה, גם עליהם שמו. אנחנו באנו לארץ של 500-600 אלף אזרחים, אחרי מלחמת השחרור, 6,000 הרוגים, 60,000 פצועים, אולי אני לא אומר מספרים מדויקים, אבל בסדר גודל כזה, מצב כלכלי חמור, חמור. מדינה קטנה, אחרי קרבות עם 7 מדינות ערב, שואה איומה ונוראית לעם היהודי, ושאין להם שום ידע בקליטת מאגרים, עלייה. והם, היישוב הוותיק, מה שקוראים לזה בני עדות המזרח האשכנזים, נתנו את הנשמה, נתנו את הלב, נתנו את הילדים שלהם, שהם מורים חיילים שילמדו עברית, והילדים היותר בוגרים, מושבניקים וקיבוצניקים, שיהיו מדריכי חקלאות במושבים ובשכונות, ויצאו מגדרם לקלוט אותנו, ושלא יבלבלו את המוח, ושבני עדות המזרח היום, לדעתי, הדור שלי, צריך לבוא ולבקש סליחה מהאשכנזים ומהיישוב הוותיק. סליחה, סליחה גדולה, שחטאנו, פשענו, שאנחנו הוצאנו עליכם דיבה רעה. אתם הייתם נפלאים, עשיתם מעבר למה שיכולתם. על חשבונכם, על רמת חייכם, אתם השקעתם בנו, ואנחנו מודים לכם. וזה חשוב לי הדבר הזה מאוד. אחרי 70 שנה, כבר בני דוד המזרח משולבים באקדמיות ובכנסת ובממשלה ובכל מקום, ושיפסיקו לבלבל את המוח. די! זאת המצאה של בגין אחרי דודו טופז וכל הסיפור הזה, והוא היה איש תיאטרלי. אני עשיתי לו פעם הצגה גדולה, ב-50,000 קורדים היו בקריית מלאכי, ואני ישבתי על הבמה, ואני אמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, אתה שצריך לעבוד דוגמה ומופת לעם, אתה מפלק את העם, אתה לא יודע מה אתה עושה, אתה מפלק את העם. אתה עושה דבר נורא. אנחנו הקורדים, אל תכניס אותנו למשוואה הזאת שלך. אנחנו לא במשוואה שלך. אנחנו הקמנו התיישבות מפוארת, מושבים מפוארים. האנשים שלנו בונים את ירושלים וחוצבים בה, באבן. ואנחנו אנשי עבודה, ואנחנו בנינו ונבננו, והארץ קלטה אותנו. ואל תכניס אותנו לתוך כל הנאום שלו היה עליי. כל הנאום שלו. ידידי הצעיר, אני מפלג, אני לא סולח לו עד היום. עד היום הוא היה ראש ממשלה שהכניס פירוד בעם, וממשיך אותו תלמידו ביבי נתניהו. בושה וחלמה. ליפתה עליונה הייתה שכונה שבאו לשם פליטי ימין משה שברחו לשם, כי אי אפשר היה לגור בימין משה אחרי מלחמת השחרור. אז באו והתלבשו על הבתים הערבים בליפתה עליונה. המרכז של השכונה היה בית כנסת. ראש הכנסת, הבית כנסת, החזן, המוציא מהחושך לאור, קראו לו משה ניסים דסה. כל זמיר כמו יורם גאון. ניהל את בית הכנסת למופת, זאת מילה קטנה. כל ברית, כל בר מצווה, כמו בקורדיסטן, כמו לחתונה. כל הבית כנסת היו רוקדים לפני החתן עד הבית, וזמירות, ומקלות בבית כנסת, וכל החגים, את שומעת, זה משהו מדהים, אווירה מקסימה. זה היה המרכז הרוחני של השכונה.
אז שם היה בשכונה בית חרושת לאסקימו, ואנחנו כילדים היינו עובדים בבית חרושת, היה נותן לנו 15 אגורות לילד שבינוני, 16 לילד יותר רציני בעבודה, 17 לילד יותר רציני בעבודה, ו-18 לטופ. אני הייתי מקבל טופ, כי הייתי זריז. כי היו מקפיאים את האסקימו ואת הארטיק איך, בבריכות של, של מים מים המלח שלא קופאים, מורידים אותם לרמה של טמפרטורה מתחת לאפס, ואני הייתי צריך במהירות, הייתי צריך עם המקלות, לקחת תח, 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 לפני שיקפה, אחרת לא... ואני הייתי שם את המקלות האלה ביד, ביד, מאמי. הייתי בתנועה, אני לא יודע קרוא, אני לא יודע כתוב, עם הארץ, לא למדתי בחיים, רק עבדתי. כל החברים שלי הולכים לגימנסיה רחביה, לעליד האוניברסיטה, לבית חינוך תיכון, סלטה ושמנה של ישראל. ושם איזה ילד עובד. אני עובד אצל ההולצמן, עוזר אינסטלטור, עובד אצלו שלג בירושלים, אומר לי לקחת 3 צינורות מבית ההסתדרות ברחוב שטראוס עד רחביה. כל צינור זה כזה עובי מברזל, 6 מטר אורך, אני ילד, סוחב את זה על הגב, דון, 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 הולך ואוי, אוי, אמא, וזה, ואוי, מתי זה גמר, וזה, עד רחביה. עבדתי אצלו 4 ימים, נשבר לי הגב, אמא ראתה שהילד שלה מגיע הביתה, אפס, הרוס, אמרה, אתה לא הולך יותר לעבוד אצלו, אחרי 5 ימים. את רואה את הידיים האלה שלי, תראי, פה זה פטישים של זמיחובסקי, פה זה פטישים של זמיחובסקי, פה זה פטישים של זמיחובסקי. אני הייתי שוליה לחשמלאי, עליתי בדרגה, בנו את בית מזמיל, קוראים לזה היום קריית יובל, אין בית בבית מזמיל, שאני לא סיטטתי אותו עם שוקיה ועם מזמל ופטיש, ופתחתי חריצים לצינורות חשמל. הייתי עובד עבודת פרך. והיה קורה לי מקרים, עד ילד, נער. אז הייתי מסתן, אומר, צבעונים, אחינו צבעונים. כל מיני שירים כאלה. יום אחד זמיחובסקי בא, שומע אותי שר צבעונים, ואני מסתן. אומר לי, גמליאלי, אתה לא יכול לעבוד חשמלאי, אתה צריך להיות מרצה, אתה שר לי צבעונים, אחינו צבעונים, אתה צריך לשיר כשאתה מסתת צנה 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 צנה, אח... לא, לא צבעונים, אתה לא, אין לך תפוקה של עבודה ככה. כבר התחלתי ללמוד בשיעורי ערב, בבית ספר לפועלים, ההסתדרות. עכשיו, מה זה בית ספר לפועלים? בני 15, בני 16, בני 17, בני 20, בני 30, בני 40, בני 50, בני 60, כולם ביחד. לומדים עברית, חשבון, ידיעת הארץ. במה הייתי הכי חזק? בידיעת הארץ, כי הייתי בתנועה. בקיצור, הבנדל הזה, עבדתי סבל על אופניים 3 גלגלים. זה, המשטח הוא פה, ואני פה יושב ונוסע. היה חוסר בסוכר. בתי חרושת לסוכריות. מקבלים כמעט חופשי סוכר כדי לעשות סוכריות וטופי. שלח אותי עם פתק, כי אני לא יודע לקרוא וכתוב. לבית החרושת, נעל לתת לנעל 2 שקי סוכר בנדל. עכשיו, החנות שלו במחנה יהודה. ממחנה יהודה לבית חרושת הזה, זה עובר ככה, רחוב יפו, שהוא ירידה, שלום ציון המלכה, עד ממילה, עד היית בממילה, שהולכים לעיר העתיקה וזה,
עולים קצת למעלה, יש חברת חשמל, אחר כך מלון המלך דוד וזה. פה בצד שמאל היה בתי חרושת, לא יודע, היו חוסכים, אני לא יכול לא יודע למה, שקי סוכר 90 קילו כל שק. באתי לבית חרושת, שמו לי שני שקים, כאלה ענקים במשטח, ואני לקחתי את השני שקים עם האופניים, יורד מאזור המלך דוד וחברת חשמל, לעלות את שלום ציון המלכה, האופניים בירידה טס, כי היה גם משקל, גם אני, כמו טיל טס, הגיע לעלייה, עלה 20-30 מטרים, ירד אחורה, והיה לי כוח לדחוף אותו. אני יורד מהאופניים, את שומעת עוד הפעם, דוחף אותו בכל הכוח, אומר אני לא ארכב עכשיו, אני אדחף אותו בידיים, אני יורד, עושה, לוקח תנופה, דוחף, הוא דוחף אותי ותעשה למטה, יורד למטה, לא יודע מה לעשות. עכשיו אני חניך בתנועת נוער, הכי יוקרתית בישראל, זה היה מחנות עולים והשומר הצעיר. התנועה המאוחדת הייתה של מפאי, לא נחשבת. כשרצינו לקלל היינו אומרים מישהו מפאיניק. זאת הייתה הכללה הכי גדולה. ואני במחנות העולים, ולא רוצה שהם ידעו שאני נער עובד. והייתי יוצא לעבודה עם כובע טמבל כזה. ועכשיו אני לא יודע מה לעשות. אבא קנה לנו בוסטרים, נעליים גבוהות, שפה בנעל יש פרסה, ופה יש פרסה, כמו לסוסים, ופה מסמרים, כדי שלא יקרו הנעליים. עכשיו אני הייתי דוחף את האופניים, לא היה מה שיחוז בקרקע, היה מוריד אותי למטה כמו טיל, לא יודע מה לעשות. בחמש אחר הצהריים יש לי בית ספר ערב לפועלים, אני צריך ללמוד לקרוא ולכתוב, ואני בתנועת נוער ורוצה להשתלב בארץ, ומה עושים? עלה לי רעיון שאני אחלוץ את הנעליים, כי אני מתחלק. חלצתי את הנעליים, הורדתי את הכובע ככה, שלא יראו אותי, ודחפתי את האופניים בכל כוחותיי עד שהגעתי למחנה יהודה. לקח הרבה זמן, אבל הצלחתי להגיע כשאני יחף כובע טמבל על ראשי ככה, מכוסה שלא יכירו אותי, הגעתי לבנדל פגוע, עצוב, כמו אחד שעשו לו דבר רע, ואמרתי לו, אני ממהר לבית הספר וזה, ובהפגנתיות, היה לי את זה גם כשהייתי ילד, שמתי את הנעליים ככה על הרגליים וברחתי הביתה. באתי הביתה, אמא קיבלה אותי יפה, ולא היה לנו תנאים, היה לנו במטבח איזה חור כזה, והיא שפכה לי על הרגליים עם קומקום מים, ועם הקומקום הזה מים okay. ככה לפנים וזה, אבל תמיד הייתה דואגת שנהיה נקיים, וככה סנדלים מצוחצחים, והבגדים, אפילו שהיה לנו טלעים פה וטלעים פה וטלעים בתחת וטלעים בברכיים, אבל היינו נקיים. ובאתי לבית הספר, הפסעתי שעה, הייתה לי חברת נפש שם, קראו לה רותי, חברה מקסימה, אבל היא הייתה חברה של אברהם אבו, הוא היה ספרדי, והיה לו עיניים כחולות, ויפהפה, חתיך, פלייבוי, והוא צנח ב-56 במיתלה, כאילו אלוהים של השכונה, והיא הייתה חברה שלו, ואני מגיע, והוא עומד לידה,
והם מדברים בהפסקה. הוא היה בחופש או משהו. והיא אומרת לו, תסתכל על שבי. כמה הוא יפה. כמה הוא נקי. והוא אומר לה, היית צריכה לראות אותו לפני שעתיים, איך כמו פושע, דחף אופניים יחה וזה. ואני... שמתי את הכובע, ושלא יראו אותי. אומרים שעושים כנס תנועה בירושלים, מזמינים את כל השישיות, שביעיות, שמיניות מכל הארץ, ועושים דיונים על התנועה, וכל חניך צריך להזמין לביתו איזה אחד, שניים, שלושה חניכים מהארץ שישנו אצלו. כי אין איפה, מה, בתי מלון, זה תנועה. שואל אותי, אוידה, תגיד, אתה יכול לקבל איזה שתי בנות? מה אני אגיד לו? אמרתי, כן. מצרפים אליי, כלומר, ברישומים כותבים שארנה ושרה לה, מחיפה, שהן מיועדות לגרעין גליל, לקיבוץ גדות, הם ישנו אצל שבי. אני מודה להוריי. עכשיו, הכנס הוא יום שישי ושבת. כלומר, מגיעים יום שישי אחר הצהריים, הילדים, ובמוצאי שבת הם חוזרים לבתים שלהם, אבל צריכים לישון ליל שבת. עכשיו, אני היום תתאים. אמא עושה חמין. את שומעת? אני מספר להם, להורים, שיבואו שתי בנות וזה. אבא בנה איזה חדרון בלתי לגלי, שגם אותו גנבנו את רוב הציוד. גנבנו את הברזל מאתרי הבנייה, את החצץ ואת החול מאתרי הבנייה. הבאנו איזה מסכן כמונו מאבו גוש, ערבי, שגם הוא היה מסכן כמונו, שקבל קצת כסף. ואיך שהוא בנינו איזה חדר לנסיך, לנחום, הבן הבכור. ואותו יום, הועיל בטובו, ההורים נתנו לו הנחיה, שהוא לא ישן בחדר הזה, אלא האורחות של שבי. נתנו, כבר שבי גדל וצריך להתחשב בו. ואנחנו ככה בתנועה, לשבת ודיונים, וגומרים את הדיונים, כבר זה שירים וריקודים, והורה, והוא, ואה, ומצדה לא טיפול, וככה וככה, וזה. בסוף, ב-10-11 בלילה, הולכים הביתה. עכשיו, הבית זה מגרש הרוסי. פה זה ליד הגבול של הירדנים מגרש הרוסי. מתחילים ללכת, עוברים את מחנה יהודה, עוברים את שערי צדק, עוברים את רוממה, באים, מגיעים לליפתה, ואחר כך מגיעים עד בית הקרב. אז החניכים כל פעם פורשים חלק. ואנחנו מגיעים ליד ליפתה, וכל הדרך שרה לב וארנה אומרות לי, וואו, אנחנו נרביץ וחד מקלחת עכשיו, אחרי כל הריקודים האלה, שיצא מהמקלחת עשן. ואני אומר להם, בטח, לא יודע מה לעשות. חיי הרוסים, אני לא יודע מה לעשות. אין לנו מקלחת. לנו יש מקסימום קומקום. לשפוך להם על הידיים ועל הרגליים עם קומקום. וכל כמה דקות, ואנחנו הולכים ככה בין סלעים ובין בשבילים האלה של העיזים, להגיע לבית, מקלחת, מקלחת וזה. איך אני יוצא מזה? איך אני יוצא מהמקלחת הארורה הזאת? ואני אומר להם, אתם תעשו מקלחת, שמה שנולדתם לא תעשיתם מקלחת כזאת טובה. כי כבר התחלתי להיות קצת ישראלי, וקצת ממזר, וקצת חוש הומור טיפה וזה. והם פינטזו על המקלחת המון. ועכשיו לא הייתה לי ברירה, אז אני... נסחפתי איתם על המקלחת, וכן, תהיה מקלחת, אדירה, וככה, וככה. מגיעים אלינו הביתה,
איזה מקלחת ואיזה נעליים. לנו אין מקלחת, אין בקושי, יש לנו מים בבית. ואז אני, היה דרגש לאימא כזה, מעץ שאבא עשה לה, שחותכת עליו בשר ביום שישי וירקות ועניינים, אז אני לוקח את הדרגש, המטבח היה בגובה הזה, שם היה חור במטבח, שמתי את הדרגש, אמרתי, ארנה, בואי למקלחת. בא, תשבי על הדרגש, מיליתי את הקומקום, שימי את הרגליים ליד החור. וככה שפכתי לה על הרגליים. הם היו עמומות, הם היו עמומות, הם היו מבתים עשירים. אחרי ששפכתי לה חצי קומקום, אמרתי עכשיו תזיזי את הרגליים, תביא את הידיים, תעשי ככה. עשתה ככה, שפכתי לה בידיים, תשפכי על הפנים. וזאת הייתה המקלחת. והם צחקקו חצי לילה על המקלחת האדירה שהם עשו. היה לנו חבר אצלנו, לאחי הגדול, קראו לו ינקלה עבר הדני. בכלל, השם כבר אומר ספרדי, אבל אינטליגנט מדרגה ראשונה. הוא היה בא אלינו עם תקליטים של בטהובן, של פגניני, של מוצרט. והיו מנגנים את זה כל פעם, אז זה היה לי בראש. קיצור, פעם המדריך הוידה אומר, אני עושה חידון מוזיקלי, נראה מי מכם... עכשיו את צריכה לקחת בחשבון שיושבים בליל שבת רק מחמשית, לא עד חד לא באים בליל שבת, חמשית, שישית, שביעית ושמינית, בתיכון. כלומר, הגוורדיה המובילה במחנה, תלמידים בית ספר ליד האוניברסיטה, גימנסיה רחביה, בית חינוך, הבתי ספר הטובים ביותר בארץ. בארץ, לא רק בירושלים. יושבים, הוידה עם החלילית הצד, מנגן את החמישית של בטהובן. אני צועק, חמישית של בטהובן! את שומעת? מנגן. קונצ'רטו בכינור של פגניני! ההוא. ולפני כולם. עכשיו תראי, אני הפרימיטיבי, אני לא יודע לקרוא ולכתוב. יושבת כאן חבורה של ידענים גדולים, גדולים, פתאום שם היא צועקת. עדה קורא לי אחרי בערב, אומר, תגיד, מה זה שאתה מוזיקה קלאסית? אמרתי, מה חשבת, שאם אנחנו קורדים לא שומעים מוזיקה קלאסית? הפכתי להיות חניך כמו בספרים. פתאום בחרו אותי למזכירות ארצית של התנועה, וחבר גרעין, אני מקצה לך את הסיפור. חשבתי, אז מה אני... עכשיו אני אלך לקיבוץ. מה יהיה עם ההורים? אין להם אוכל. אז הלכתי לעבוד חוצף. טור טנק, טור... עכשיו אני צעיר וצנוע. אז איזה בריון היו נותנים לו צ'אג'ק, ליטה מעדר. הוא היה חופר, עושה ככה, ואני עם המעדר. אני בין אלה שחפרו את הבור להתפלת מים ליד עינקרה של ירושלים. אני בין אלה שסללתי כבישים ופתחתי תעלות לביוב. ואמא הייתה שמה לי אוכל, בתרמיל צבאי כזה, שמה לי כל מיני מטעמים. ב-10 בבוקר הפועלים היו יושבים לאכול. יושבים על ערימת עפר, כן? אין איפה לשבת. כן. עליו פורס את המגבת, מוציא את האוכל. אני פתאום מוציא שתי עגבניות או שלוש, ומוציא את הספרטס. את יודעת מה זה ספרטס? סיר על סיר על סיר על סיר קטנים, שאמא הייתה שמה לי אוכל בהם.
אני פותח ושם את זה ככה ומתחילים לאכול. פועל אחת אומר לי, תגיד שבי, בשביל מה אתה בא לעבוד? אני אומר לו, למה? אומר, השלוש עגבניות שלך עולות חצי יום עבודה שלך. אומר לו, מה? מאיפה אני ילד? סך הכל נער. מאיפה אני יודע כמה עולה כאילו עגבניות? מתברר שבאותה תקופה עגבניות זה מחיר בשמיים, ואמא שמה לי שלוש עגבניות. לקחתי בשקט העגבניות, הכנסתי אותן בחזרה לתרמיל, באתי הביתה, אמרתי לה, את לא תשימי לי יותר עגבניות, אני הולך לעבוד עבודה קשה, את שמה לי את השלוש עגבניות במחיר יום עבודה, אנחנו רוצים להתפרנס. אמא הייתה צדקת. אחר כך היינו בגרעין, הלכנו להכשרה בגבעת חיים, שישה חודשים מופלאים, מופלאים. גם שם נתנו לי חדר לימודים, וחברי הגרעין התחילו כל שעה אחרי העבודה לבוא ללמד אותי חנה סגל היסטוריה, וארנה לימדה אותי ביולוגיה, ורמי דנבורג לימד אותי כימיה ופיזיקה, ואהבו אותי, ואני אהבתי את הגרעין, והתחלתי להשתלם, ואחרי זה הלכנו לטירונות, והייתי חייל מצטיין. אותי בחרו להדריך בתנועה, ואני הייתי המום. אני, שאין לי השכלה, מה בוחרים אותי ללכת להדריך בתנועה? אני יודע פחות מהחניכים. והלכתי לאלוהים של הגרעינים, שקראו לו מוגלי, מזכיר התנועה. באתי אליו ואמרתי לו, מוגלי, ככה וככה, בחרו אותי לתנועה, ומה אני אעשה וזה. אמר לי, אל תדאג. אמרתי לו, לא רוצה. אני רוצה עוד שלוש שנים שאני אפשיל. אמר, לא. מה שיש בך, אין באחרים, תלך, אתה תצליח. ואכן הייתי שנה בפתח תקווה, גיטה, זאת הייתה האוניברסיטה הכי טובה, את יודעת למה? נומי דצר באחר שהדריכה איתי, בעשר דקות הייתה מכינה בחצי שעה פעולה עיונית. אני הייתי מכין פעולה עיונית בעשר שעות. יושב כל הלילה. אם הייתי רוצה להעביר איזה סיפור של יאנוש קורצ'אק, הייתי קורא אותו 20 פעם, כי קראתי אותו לאט לאט, לא הייתי יודע לקרוא כמעט. אבל הייתי אלוף בלחין כתובות אש, בלחין חגים, בלחין טיולים, והייתי הולך לטיול, מכין טיול, הייתי לומד את כל הפרחים בדרך, הייתי לוקח איתי או את נומי או את מישהו שהראה לי זאת, זה סתוונית וזאת חרצית וזה זה וזה זה, והייתי לומד את שמות הפרחים, ואני יודע, יודע. כשמוגלי היה שם את התרמיל גב עליו, ובראש הטור עושים את הטיול למצדה במדבר יהודה, אתה היית חושב שמשה, משה, רבנו, מוביל את העם, מוביל את העם במדבר. זה היה מוגלי, האלוהים של הגרעינים. באתי לשדות ים, שאלתי איפה מוגלי? אומרים לי בבית הספר שם על יד המוזיאון של חנה סנש. אני בא לבית ספר, רואה שהאלוהים מטטה את הכיתה. האלוהים מטטה את הכיתה. ואני, אבא שלי, בחיים, לא רק שלא טיטה כיתה, ולא טיטה חדר, ולא שטף צלחת, ולא שטף כוס. אני בא מבית פטריארכלי של בני דוד המזרח, שהגבר הוא האלוהים, והאישה זה בכלל חפץ, זה לא אישה. ופתאום מוגלי, האלוהים, אני לא יכול לתאר לך, זה יותר מראש ממשלה, זה יותר מ... את צריכה להבין, אני צעיר, והוא בשבילנו האלוהים. מטטה את הכיתה. אני אומר לו, מוגלי, מה, אתה מטטה, כאילו אין עבדים, אין עוזרים, אתה מטטה את הכיתה? אומר לי, שבי, אצלנו כל עבודה מכבדת את זה,
אצלנו מקובל שהמורים אחרי הלימודים מטטים את הכיתות. יום אחד מנהל מקרקעי ישראל מכר את הבית שלנו ואת השטח לאיזה בית חרושת אורן, לדודי שמש וחשמל. וואו. עכשיו לנו, אבא, כבר בנינו את החדר הזה שסיפרתי לך, והיה לנו עוד חדר, וכבר בנה שירותים, הכל בניגוד כמובן לחוק, והיה אז ג'ונגל, אבל היה לנו מעל חצי דונם אדמה, אולי דונם, מסביב לבית, ואבא נטע כפנים ועצים. דיתה, זה היה כמו גן עדן. עברו שנים, את יודעת, היינו שנים שם. כל אשכול ענבים כזה, כבר מצאנו את עצמנו, כבר יש לנו בית ספר קרוב, כבר יש לנו בית כנסת, כבר יש לנו בית, כבר יש לנו שכנים. לא יודעים מה לעשות, עכשיו אני חבר קיבוץ נתיב על המדי כבר. אני גייסתי את יגאל אלון, שהיה שר העבודה, את משה ברעם, שהיה מזכיר מועצת פועלי ירושלים, שהיה המלך של ירושלים, את איש שלום, שהיה ראש העירייה, את מרדכי ביבי, שהיה חבר כנסת, את רחל צברי, תימניה, שהייתה חברת כנסת, וכל הגוורדיה הזאת, הבאתי אותה לבית. הם השתגעו. הם אמרו, דבר כזה, אשכולות ענבים כאלה וזה, זה כנראה משפחה. אבא היה אמן, כי היה לנו 1,500 דונם בקורדיסטן, אז הוא ידע מה זה כפנים. והם כולם קבעו פגישה אצל יוסף וייץ, שהיה מנהל מנהל מקרקעי ישראל, אחד מאבות ההתיישבות שחתום גם על מגילת העצמאות, ובאו אמרו לו, תגיד, מה אתם עושים למשפחה כזאת? עכשיו תראי, אני הייתי ילד צעיר, עוד לא נשוי, עוד לא ילדים. העניין הזה אבל של המשפחה, של הפרנסה ושל החינוך לאחים שלי, גם הייתי הולך לאסיפות הורים וחותם להם על תעודות, וילד שלא היה לומד היה חותב מני פליגים, היום מכניסים אותי לכלא. הייתה לי מין אחריות שהמשפחה הזאת בענוק, בענקרוק, היא תיבנה, והיא לא יהיה לה רגשי נחיתות. לא יהיה לה, ולא היה לנו רגשי נחיתות, מעולם. בנינו ונבננו, והייתה ארץ מקסימה, ועם כל הקשיים. יש למאגרים קשיים. מי אמר שאין? מה, באים בלי קשיים? הרי לא ידענו שפה, ולא היה לנו כסף, ולא היה לנו תרבות, ולא היה... כאילו מה? זה לוקח זמן. בקיצור, כולם באו ליוסף וייץ ואמרו לו ככה וככה וככה, וגם אני עשיתי לו עיניים. רצו לתת לנו מתנה שלא היה לה אח ותקדים במדינה. ואבא שלי לא ידע לקבל את המתנה האדירה, הגדולה, הנשגבת. לא ידע לקבל אותה. יוסף וייץ הציע הצעה, אמר, אבא שלך יהיה היערן של יער ירושלים, אנחנו נבנה לכם בית בקצה היער, ואתם ניתן לכם אפשרות בהסכם שאבא יבנה לכל ילד אחר כך בית לידו, וכל הוואדי עד בית זית הוא יהיה שלכם, ושם תעשו מטעים וכפנים, ואין הצעה יותר נדיבה במדינת ישראל. לא רק במדינת ישראל, באף מקום בעולם. הוא אמר בעצם, מה הוא אמר? האבא יהיה המלך האחראי על יער ירושלים, הוא ידאג שהער לא יעלה באש, ואנחנו תמורת זה שהוא יהיה היערן, ניתן לכם בית בקצה היער, והוא יוכל לבנות עוד בתים לילדים,
ואת כל הטרסות האלה שהורדות מקריית משה עד בית זית, אבא יוכל איתו ענבים, שזפים, תפוחים וזה וזה, גם לחיות את כורדיסטן, גם לחיות את ארץ ישראל, גם לחיות את הרי ירושלים. מה יותר טוב מזה? ויקבל משכורת. האבא הזה, הוא היה שטיין, שותה ערק, ראש הרנדו, ראש החבורות, לידר, זקוף, יפה, שרמנטי, שהבחורות רוטפות אחריו וזה וזה וזה. אם היינו מביאים אותו לבית משפט, היה יוצא רע מאוד, רע מאוד, כי הוא לא היה ביער, הוא הלך למחנה יהודה כשהיה צריך לשמור ביער, אף פעם המפקח לא ראה אותו, או היה ישן מתחת לאיזה עץ, וכל הסיפור נכשל. האבא הזה נהג בחוסר אחריות גם למשפחתו, וגם פגענו פגיעה אנושה במילה של יגאל אלון. את יודעת, יגאל אלון בא אלינו הביתה. יגאל אלון, פקד הפלמ"ח, שר העבודה במדינת ישראל, בא אלינו הביתה. אמר יוסף גמליאלי, מה אתה דואג? אם יבואו להרוס לך את הבית, תרימו לי אליי טלפון, או תבואו, תודיעו לי, אני בא אליכם הביתה, שהרסו את הבית על כולנו, גם עליי. מה אתה דואג? כלומר, בא בן אדם שהוא ארץ ישראל, מי יגאל אלון? ארץ ישראל. האדם הכי שורשי, האדם שקבע את הגבולות של מדינת ישראל, האדם שהיה במסחס, שהיה בגנוסר, שעשר העבודה, אדם הכי, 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 הכי ארץ ישראל, אמר, אני מוכן שיהרסו את הבית עליך ועליי. אל תדאג, אנחנו לא ניתן לך. איפה יש היום דבר כזה, דרך אגב, גיטה? היום, עכשיו שאני יושב מולך, זה תסריטי. איפה ששר העבודה יגאל אלון, ומלך ירושלים משה ברעם, וראש עיריית ירושלים, ורחל צברי חברת כנסת, ומורדכי ביבי חבר כנסת, וכל אלה עם יוסף וייץ, על איזה משפחה קורדית אחת בישראל כדי להציל אותה. תגידי, את יכולה היום בעיני רוחך להגיד שאיזה מישהו בגיל 24-5 יכול לרכז את כל הגוורדיה הזאת בשביל האבא והאימא והאחים שלו? זה לא יאומן. אני כשחושב על זה, אני לא יודע, או שאני הייתי מה זה מוכשר או כובש לבבות, או שהיו האנשים האלה, ובעצם זה האמת, שהיו חלוצים וציונים ורוצים ליישב את הארץ ולקלוט העלייה ולקבל את ה... ולחבק ולעזור ועזרה הדדית וחמלה, הייתה חמלה. הייתה חמלה, מה שהיום אין חמלה, איפה נעלמה חמלה? בא יגאל אלון, קרא לי לישיבה, יגאל אלון, קרא לשבי לישיבה ואומר לו, לא נעים לו להגיד שאבא שלך פושע. אומר לי, מצטער אבל אבא שלך לא מתאים, ויוסף וייץ מציע שתקבלו פיצויים. כי אבא לא מתאים. אבא לא השתלב בארץ. האיש שהיה לידר בחוץ לארץ, לא השתלב בארץ. האחים שלו, שהיו פחות אינטליגנטים, שפחות יודעו לקרוא ולכתוב, אחד היה שוטר, ואחד היה נוטר, ואחד היה שמש בבית ספר. הוא הלידר. כלום. כלום. לא השתלב. ואז אני החלטתי שאין ברירה, צריך ללכת למושב. והלכתי וגיליתי את מושב עמינדב, ובאתי בגשם אדיר, אדיר, וקור אימים. זה היה ינואר, אני חושב, או משהו כזה.
באתי לאיזה בן אדם, ניצול שואה, קראו לו אהרון רמר, דפקתי בדלת, יצא, חורב וזה, אמר לי, תראה, יעלה לך 66 אלף לירות, אז היה אפשר לקנות 3 דירות בעיר, בסכום הזה. אני אומר לו, תגיד, אני אין לי כסף, עזבתי עכשיו את הקיבוץ, איך אני אתגלגל? אומר, אתה אם לא תביא לי עוד שבוע 5,000 לירות, אני גם לא מוכר לך. אבל אמר לי, אתה יודע, אתה אומר שאתה קורדי. יש כאן אחד שקוראים לו יחזקאל זקה, אחראי על כל המושבים באזור, הוא יכול לעזור לך, תלך לקורדי הזה שיעזור לך. תגיד לו, גם אני קורדי. אמר לו, תגיד, איפה הוא יושב? אומר לי, בבניין המרכז, המשביר המרכזי, בכניסה לירושלים. זה מה שעכשיו את רואה, זה כלום, עכשיו זה סנטר אחד והתחנה המרכזית וזה. אז לא היה בתים, אז לא היה שום דבר. היה איזה בניין, למטה משהו ולמעלה, המשביר המרכזי, שחנות בגדים וחנות לתערובות. ולכל מיני עניינים החקלאים, והיה משרד ליחזקאל זקה של ההתיישבות העובדת. אמר, תגיד, מתי הוא יושב? אומר לי, בימי שישי הוא יושב. אמרתי לו, אני אלך אליו. נהיה בקשר. אז לא היה טלפון, אני צריך ללכת הכל ככה. אמרתי לו, אני אלך אליו ואני אדע אותך. אני בא ביום שישי, יש פרוסדור כזה ארוך, בקומה השנייה, בפרוסדור לפחות 100-150 אנשים, ועדי מושבים. וחזקאל זקאי מנהל ארגון הקניות של הקיבוצים והמושבים, והזה נדמה בעיקר של המושבים, הוא מלך. יודעת, שר האוצר של האזור, אפילו קיבל פרס קפלן. אני מגיע לשם עם סנדלים, מכנסי העבודה של הקיבוץ, חולצת חלק, ילד, כבר יש לי את אייל, יש לי את טובה, אבל יש לי על הראש את כל המשפחה והאחים וההורים, בלי פרנסה, ואני צריך לעשות איזה מעשה גרנדיוזי, מעשה מהפכני, כאילו כל הזמן לנגד עיניי להשתלב בארץ, לבנות ולהיבנות, ולא להתבחין ולא לעבוד. דמו בראשו מי שלא עובד. אני לא סיפרתי לך את הסיפור, איך אני ברחוב לונץ כסבל, הייתי חוטף מזוודות מהעשירות, ואומר לה, אני גברת, אני אקח לך את זה הביתה, אני אקח לך את זה הביתה. היו נותנים לי גרוש, גרוש וחצי, בגברות האלה. ואיך הייתי מוכר עיתונים, ידיעות, מעריב, רץ ברחובות, ידיעות, מעריב, שש מדורות היום, ארבע מדורות היום. ויום אחד תופס אותי, אחד אומר לי, זה לא 6 מדורות, זה 12 מדורות היום. עכשיו לא ידעתי כרוך טוב. אמרו לי שם, זה 6 מדורות. את שמע, לא ידעתי. הייתי מוכר ידיעות מעריב, בריצה, את שמע. אני אספר לך את האמת. ואני בא, 150 אנשים בפרוסדור הזה, לא יודע מה לעשות. אני בא למזכירה, קראו לה בת שבע. אומר לה, בת שבע, שלום לך, קוראים לי שבי גמליאלי, ככה בתחילו ורחימו כזאת, קוראים לי שבי גמליאלי, הייתי חבר קיבוץ נתיב על עמדי, ואני עכשיו בירושלים, ואני הולך לקנות משק באמין אדם, ואני רוצה את העזרה של יחזקאל זקאי, את יכולה להכניס אותי ליחזקאל זקאי? אומרת, כן, בעוד 3 חודשים. אני אומר לה, אבל זה דחוף, מאוד, אומרת, תשמע בחור, תפסיק להפריע לי, אתה רואה את ה-150 אנשים האלה בחוץ, כולם מחכים להיכנס אליו, ואני לא יכולה להכניס אותך, ובמילים אחרות אל תבלבל לי את המוח. חסר אונים, לא יודע מה לעשות. אני אומר, תגידי, אם אני אכתוב לו כמה מילים, את מוכנה להכניס לו את זה? אמרה, כן. או, נפתח צוהר. כתבתי על איזה פתק שהיא נתנה לי, יחזקאל זקאי שלום רב, שמעתי שאתה קורדי, גם אני קורדי. אני הייתי חבר קיבוץ נתיב הלנדאי,
אני היום ירושלמי ורוצה לקנות משק של אהרון רמר במושב עמינדב, אמרו לי שרק אתה יכול לייעץ לי ולעזור לי. אנא קבל אותי לחמש דקות. שבי גמליאלי, חבר קיבוץ נתיב הלמדי לשעבר. קיבל את הפתק, אמר לה, תכניסי את הילד מיד. עכשיו. אני נכנס, הוא אומר לי, תשמע בחור, יש לך חמש דקות להגיד לי כל מה שאתה רוצה. מי אתה? אמרתי לו, שבי גמליאלי, בן של יוסף גמליאלי. הוא עשה את עצמו שלא יודע שום דבר. אמרתי לו, תשמע, אני הולך לקנות את הבית של רמר, אהרון, בזה, ואין לי אגורה על התחת, וכך וכך עולה. ההוא קצר, איש מעשי, אמרתי, תשמע בחור, אני אעזור לך ב-20 אלף לירות הלוואה, ואת היתר תסתדר אתה. כלומר, נגמרו שתי דקות, נשאר לי עוד שלוש דקות, בישיבה. אני אומר לו, יחזקאל, אבל מאיפה אני אשיג את היתר? אומר לי, תשמע בחור, מהמשפחה. אני אומר לו, אבל למשפחה אין כסף. אומר לי, מה זה אין כסף? תלך לדוד משה, תיקח 5,000. תלך לדוד שמואל, תיקח 5,000. תלך לדוד גמליאל, תיקח 5,000. תלך לדוד סוסו, תיקח 5,000. תלך לחביב שמעוני, תיקח 5,000. מתברר שהוא מכיר לי את כל המשפחה שלי. אני אומר לו, יחזקאל, כל אלה שספרת, אין להם כסף. אומר לי, אל בלבל את המוח, בחור. אתה תנער את הקורדי הכי מסכן, ייפול ממנו 30 אלף לירות. תלך עכשיו, אין לי זמן יותר בשבילך. הוא נתן לי מפתח, חביב שמעוני. כאילו קידוש, אכלנו, קיבלו אותי כמו יד המלך. גמרנו לאכול, אמר לי, מה העניינים שבי? אמרתי לו, חביב, קניתי משק ב... אמין הדף, 66 אלף שקל וככה וככה, והייתי אצל יחזקאל זכאי והוא נתן לי רק 20 אלף ואני לא יכול להתגלגל ולא יכול לקנות אותו והבנתי שהוא מכיר אותך ואני רוצה שתעזור לי ודבר איתו וזה. אמר, אני לא רוצה לעזור לכם ואני לא אעזור לכם. אמרתי לו, חביב, עכשיו זה בן דודה שלי. עכשיו מי? זה אמא שלו, אמא שלו, אחות סבא שלי. אצל הקורדים זה מאוד קרובים, זה לא כמו אצל אשכנזי. אמרתי לו, חביב, למה אתה לא רוצה לעזור לנו? אמר, כי אבא שלך שמנדריק, כל שנה עובר למקום אחר, ואתם לא יציבים, ואני לא מוכן לעזור לאנשים לא יציבים. אמרתי לו, אבל אני, עכשיו, לא אבא שלי, אני רוצה לבנות את המשפחה, תן בי אמון. אמר, אתה יודע מה? אני בך מאמין. ואני לך אעזור. אמרתי לו, כן, חביב, זה רק על שמי. בכלל את אבא לא מקבלים במושב, הוא מעל גיל 40. מקבלים בהתיישבות עובדת רק עד גיל 40, ואני הכתובת, והכל יהיה על שמי. אמר לך, אני אעזור. לוקח את הטלפון. חזקאל, לא יחזקאל, חזקאל, כמו הקורדים, מדבר חביב, מה נשמע? תגיד, אתה לא מתבייש של הבן דוד שלי, אתה נותן רק 20 אלף לירות שהוא קונה משק בעמין הדב, במקום שתגיד לו תודה ואחד כזה בא לך בחור צעיר, יפה, ציוני וחלוץ, במקום שאתם תשלמו לו, אתה נותן לו 20 אלף לירות הלוואה וזה, אתה לא מתבייש? אנחנו נבוא נשרוף לך את המשרד, משהו כזה, כי אני לא זוכר בדיוק את המילים. גמרו ביניהם שיחזקאל ידאג לי להלוואה נוספת גדולה מבנק עין חי, היה בנק עין חי של ההתיישבות העובדת, ואכן עזרו לי. ובכל זאת לא הספיקה כסף. אבל קנינו את המשק.
והתגלגלתי, ועשיתי הלוואות, וגם מהדודים, וגם לא הספיק הכסף. ויום אחד צלצלתי לחניך שלי, מפתח תקווה, שהלך להתיישבות בקיבוץ אייל, להגשמה. אמרתי לו, סיפור גדול, כי אז היום צלצלים ל-19, אומרים, נתני לי בבקשה את קיבוץ אייל, הייתה נותן דייק טלפון אחד בחדר האוכל, תעשה לי טובה, תגיד לצביקה שיעמוד בשבע ליד הטלפון, סיפור. לא שוב, תפסנו את צביקה ואמרת לו, צביקה, אני יודע שאבא שלך עשיר. ככה, צעירים. הוא היה בגיל 19, אני כבר הייתי בגיל 26, 7, אני לא זוכר. ותגיד לאבא שלך, אני צריך 10,000 לירות, הלוואה. ובאמת, הוא דיבר עם אבא שלו, ואבא שלו אמר, תגיד למדריך שלך שירד אליי, אנחנו נעזור לו. הכין לי ערימה כזאת של כסף, זה היה של 50 שטרות, ואני הבאתי שטר, החתמתי מראש את אבא שלי ואח שלי שיהיה לו משהו ביד, אמר לי, תספור את הכסף. אמר, לא, אני מאמין לך. אמר, לא, תספור את הכסף. ישבנו אני וצביקה, זה לקח לנו איזה רבע שעה, חצי שעה, לספור 10,000 לירות. זה, את יודעת, שני ילדים. הוא ילד ואני ילד. ואמרנו לו, הכל בסדר, אני נותן לו את השטר, אומר לו, מר גודל, תראה, הבאתי שטר, ואמרתי, תיקח את השטר שלך. אמרתי לו, מר גודל, אבל שיהיה לך משהו שתשם בשקט, שנתת כסף, אני יכול עוד לדרס בדרך. אמר, א', אתה לא תדרס, וב', אם תדרס, אני לא רוצה את הכסף. ולא לקחת שטר. הפולני. למה אני מספר לך את הסיפור הזה? תראי, אשכנזי, פולני, בפתח תקווה, אפילו לא סוציאליסט, קפיטליסט אז לטעמי, עוזר לקורדי מכל הלב, מכל הלב. בנינו ונבננו עם הרבה חתחתים, עם הרבה בעיות, אבל בבוטם ליין, אני אומר לך שבאנו לגן עדן, ארץ ישראל זה גן עדן. החברה בישראל זה החברה הנאורה ביותר בעולם, גם טיילתי בעולם דרך אגב. אני אומר לך, אין כמו מדינת ישראל, אין כמו עם ישראל, פתוח, עם לב רחב, מקבל את הזר, מקבל את השכן, מקבל את האזרח. אני מדבר על העם, על העם, אני לא מדבר על הממשלה. זה יהודים פתוחים, חמים, עם רוחב לב. אם יש חירום, אם יש מלחמה, יודעים למלא שקי חול, יודעים לעזור אחד לשני, יודעים לפקוד, יודעים לצחוק, יודעים לחבק. משהו נפלא. יש לנו תקווה. יש לנו תקווה גדולה. נצח ישראל לא ישקר. אני מאמין בזה. עדד מה? אם לא הייתי מאמין בזה, לא היה לנו מדינה לפי דעתי. איך 500, 600 אלף כובשים 7 מדינות, בונים, וככה וככה, וליסטים, וטרור, ופדאיונים, ופחה, אלוהים ישמור. ועד היום, עד היום. ואנחנו, סטפ ביי סטפ, עולים עוד מדרגה, ועוד מדרגה, ועוד מדרגה. בהגשמה, בהתיישבות, בתעשייה, בכלכלה. למרות כל הקלקולים. יש קלקולים. אבל יש גם דברים גדולים ונשגבים בעם הזה. אני לא יודע, כל מקום שהלכתי, הצלחתי לשבות את ליבם. לא יודע למה. לא יודע, אהבו אותי, אמרו, הילד הזה, הנער הזה, אפילו כשעבדתי בעם עובד, תמיד אהבו אותי.
בן גוריון הוציא את כל קרחי זיכרונות דוד בן גוריון בעם עובד. את יודעת, עם עובד זאת הייתה הוצאה של ההסתדרות, של תנועת העבודה, שרד הוציא שם את הספרים, ובן גוריון הוציא שם את הספרים. ועשו לספר שלו השקה מאוד גרנדיוזית. הזמינו להשקה ראשי ערים, ראשי מועצות נהלים, ראשי ועדים, משהו כמו 200 אנשים באיזה אולם בתל אביב. וכמובן אני כאיש שיווק הייתי במסיבה. יושב המנהל המיתולוגי שרצה להעיף אותי מעם עובד, אליעזר פרי, עם בן גוריון, ומדברים, את יודעת, מדבר אבי זוהר, זה שכתב את הספר, עזר לבן גוריון לכתוב את הזיכרונות, וזה מדבר, וזה מדבר, ופרי מדבר, ובן גוריון מדבר. ובין היתר, בן גוריון שואל את אליעזר פרי, תגיד, מי זה הילד הזה שם עם השפה ממול? הוא גרוזיני? פרי אומר לו, לא, הוא לא גרוזיני, הוא קורדי, הוא עובד עם עובד שלנו. אומר לו, אני רוצה לדבר איתו, בן גוריון. גומרים את הפגישה, מתחילים לקום. פרי קורא לי, מנהל עם עובד קורא לי, לא? הוא עושה ככה ובן גוריון עושה ככה. אני בא אליהם. כל ה-200 אנשים האלה מתחילים להתקרב לבן גוריון ועושים לי, אני, פותחים לי פרוסדור, כי בן גוריון קרא לי, לא? ואני מגיע לבן גוריון ובן גוריון לוחץ לי ככה את היד, וכולם סביבנו רוצים להצטלם עם בן גוריון ולהגיד מילה, ובן גוריון קורא למי? לשאבי, הקורדי, הקטן. ואני מגיע אליו ואומר לי בן גוריון אחרי לחיצת יד, ולא עוזב לי את היד דרך אגב. לימים אמרו לי שזה לא מקובל עליו. הוא אף פעם לא, הוא עשה ככה וזהו. לא יודע למה יחזיק לך את היד. ואומר לי, אני אמרתי לפרי שאולי אתה גרוזיני, ופרי אמר לי שאתה קורדי. ואני רוצה להגיד לך שלי היה חבר שקראו לו מצליח, קורדי, גרנו באותו חדר ובאותו אוהל וסללנו כבישים יחד ועבדנו יחד בסג'ירה וככה וככה וככה. אמרתי לו, זה קרוב משפחה שלי. אומר, מה? אמרתי לו, כן, זה קרוב משפחה שלי, מצליח, הזה שהיה איתך. והוא שם ידו על כתפי ואמר שאנחנו חברים נורא טובים, וצלמים עלינו, צלמים כמעט מחצו אותו ואותי, כי רצו להגיע לבן גוריון, ואני, והוא לא עוזב אותי, לא עוזב אותי, את יודעת. כמובן שאני הייתי כמו מלך, הרגשתי. עכשיו הסיפור במשפחה שהתהלך עם בן גוריון ומצליח הוא סיפור לא פחות חזק, פי 10 יותר חזק. מה מתברר? הלך סיפור במשפחה שבן גוריון היה ראש ממשלה, ומצליח המשיך לעבוד עבודה קשה. ויום אחד מצליח אמר, רגע אחד, האח שלי דוד בן גוריון, האח שלי, כי ככה היו קוראים אז אחד לשני, נהיה ראש ממשלה, אני אלך, אבקש ממנו שייתן לי איזה תפקיד. נוח, כבר נשבר לי אגב מהעבודות הקשות. מצליח, לובש בגדי חג, יורד לירושלים, מגיע לירושלים, לבית ראש הממשלה, רואה שם נותר. את יודעת שפעם רק נותר היה ליד ראש הממשלה, לא שוטרים, לא צנחנים, ולא מגב, והכל היה פתוח, איזה נותר עם רובה, את שומעת, בלגי כזה. מגיע, מצליח לנותר, אומר לו, אני רוצה להיכנס לאח שלי
אמרו לי, זה בית ראש הממשלה, אני רוצה להיכנס לאח שלי דוד. אומר לו, איזה אח שלך דוד? זה בית של ראש הממשלה. אומר לו, הוא אח שלי, אני רוצה להיכנס אליו. אומר לו, תגיד, מה, אתה, אתה משוגע? אי אפשר להיכנס לבית של ראש ממשלה, מה, השתגעת? אומר לו, אני לא זז מכאן בלי שאני אפגוש את האח שלי דוד בן גוריון. אני ירדתי מסג'רה, מהצפון, בשביל לפגוש אותו. אתה לא תגיד לי לא לפגוש אותו. תלך תגיד לו, האח שלו מחכה כאן במדרגות. מתייעצים ביניהם הנותרים, מה לעשות? הוא מתעקש הבן אדם הזה ויושב על המדרגות. לא זז מכאן. שעה, שעתיים. אומר, אני לא זז מכאן עד שאני לא פוגש את האח שלי בן גוריון. בסוף הם מחליטים ללכת להביא לידיעת ראש הממשלה. אומרים לו, כבוד ראש הממשלה, יש מישהו בא מהצפון, טוען שהוא אח שלך ועומד על כך שהוא יפגוש אותך ולא מוכן לסוס. אנחנו לא יודעים מה לה. אומר, מי הוא? מה שמו? אומר, מצליח. תכניס אותו מהר. תכניס אותו מהר. נכנסים, מתחבקים, אחי ואחי, ומה נשמע, וככה וככה, ומכניס אותו לאולם וזה, והוא אומר לו, דוד, אחי, אתה היה לך מזל, נהיית ראש ממשלה, אני נשבר לי אגב, אני כבר לא יכול בעבודות הקשות האלה, צדר לי איזה משרה של פקיד, הכי נמוך, דרגה 11, אז הדרגה הראשונה זה היה מנכ״ל, ודרגה 11 זה הפקידה שם על יד הטלפונים. אומר לו, דוד בן גוריון, לא, לא מתאים לך להיות דרגה 11, אני אעשה אותך מנכ״ל, מנכ״ל של משרד. אומר לו, מצליח, אבל דוד, אבל אני לא יודע קרוא ולא יודע כתוב, אני לא... אומר לו, תראה, פקיד, דרגה 11 צריך לדעת הרבה לכתוב, ולקרוא ולמלא תפסים, אתה לא תוכל לעשות את זה. מנכ״ל, אתה תיתן רק הוראות, ושכל יש לך, תיתן רק הוראות, ואני אעשה אותך מנכ״ל. דרך אגב, אני לא יודע אם עשו אותו מנכ״ל או לא מנכ״ל, אבל זה הסיפור האמיתי. התקבלתי בעם עובד, שלחו אותי לבית של משה שרת ברחוב בלפור, גם בירושלים, קומה שלישית. הוא היה יושב ראש מועצת המנהלים של עם עובד, ואני כאילו עובד של עם עובד, זה אתה. אני הייתי עם סנדלים, חולצה כחולה, אמרו לי, תתלבש יפה, כי שם משה שרת. אמרתי לו, לא, אם לא יקבלו אותי כמו שאני לובש פשוט, אז אני לא רוצה לעבוד שם. כאילו היה לי גם כבר את הקטע הזה, כאילו ארץ ישראל אמיתי. באתי אליו, שלחו אותי לפי דעתי, עם ספר שירה, מחברת שירה קראו לזה, או בירוקה כזאת. עולה את המדרגות, לא היה מעליות ברחוב בלפור. שרת כבר היה על כיסא גלגלים עם מלחמה עם בן גוריון, מלחמה גדולה. הוא היה יושב ראש מועצת המנהלים של עם עובד, במקום ברל קצינלסון. היו אנשים אדיבים אז, אני לא יודע. אמרתי, שתי תה או משהו? אמרתי, כן. כמו אצל שאול אביגור. שלחו אותי לשאול אביגור לכנרת. שאול אביגור הגדול, עם ספר הגנה שהוא ערך אותו, שלחו אותי מהמאפייה, מבית הדפוס, לקחת לו ראשון. אז הבאתי לו טוק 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 בדלת, פותח איש הדור. עם חלוק, נעלי בית, חדר אחד היה לו בקיבוץ כנרת. תכף אחזור למשה שרת. אני בא עם הספר ורואה את שאול אביגור, שבן גוריון היה פוחד משאול אביגור. הדד, הוא היה ראש השי, כמו שר הביטחון, הוא העלה את העלייה הבלתי חוקית מרוסיה במחתרת, המון עלילות. הוא גם שאל אותי, מה רוצה לשתות תה? אתה רוצה לשתות איתי תה? אמרתי, כן. אבל הוא
שאל אותי באופן ציורי, לא כמו משה שרת. אמר לי, תגיד, בחור או בן או משהו כזה, אתה רוצה לשתות את התה בכוס רגילה או בספל אדירים? עכשיו אני מהבושה, אמרתי לו, בכוס רגילה. בכוס רגילה, והוא עשה לי תה, שאול אביגור הגדול לשווי, הילד הזה, הכין לי תה עם החלוק שלו. שאול אביגור זה, את יודעת, זה כמו שאול המלך, שדרך אגב, אהבתי אותו הרבה יותר מאשר את המלך דוד. שאול המלך זה המלך הכי נחמד שהיה לנו. אני הייתי חולה עליו, עד היום. אני אותו אוהב, לא את דוד המלך. זה עם הלוקח את אשתו של אוריה החיתי ועושה לנו עניינים וכל מיני שטויות. אז באתי למשה שרת, אני חוזר למשה שרת. משה שרת, את צריכה לדעת, שנענו בקורדיסטן וידענו מי זה בן גוריון. רק שרתוק, קראו לו שרתוק. הוא ידע ערבית, הוא היה שואה עולם, מי זה בן גוריון? לא ידענו מי זה בן גוריון. פתאום שבי מגיע לבית של שרתוק בבלפור בקומה שלישית, שהוא היה ראש ממשלה ושר החוץ ושואה עולם, שואל אותו אם אתה רוצה לשתות תה, ושהוא, את קולט את העניין? צריך, את יודעת, צריך גם לב וגם דמיון בשביל להבין את הדבר כביכול קטן שהוא עצום, עצום. ואני אומר לו, כן, אני ברוב חוצפתי שותת איתך, שותת איתו, מאיפה אתה? אני אומר לו, אני קורדי, מדוק, מקורדיסטן. הוא מתחיל, אני מגרה אותו כאילו, הוא שואל אותי, תגיד, אתה קורדי ומדוג ומקורדיסטן וליד מוסול, הכל הוא יודע. הייתי עמום. אומר לי, ומה לאחרונה עשית? חבר קיבוץ נתיב על המדעי. אתה היית חבר קיבוץ נתיב על המדעי? אני אומר לו, כן, ועכשיו אני הייתי צריך עזרת הורים וזה, ואני עכשיו בירושלים והתקבלתי בעם עובד, ואני מקווה שנוכל לפרנס את המשפחה. מי כאלה ככה, את יודעת? אומר לי, ומה עשית בנתיב על המדעי? אמרתי לו, משה, עבדתי בדיר. אומר לי, תגיד, מה לך ולספרים? אתה עבדת עם כבשים, מה לך ולספרים? אמרתי לו, משה, מה זה שייך? אני גם אוהב ספרים וקורא ספרים. אומר לי, איזה ספר אחרון קראת? אמרתי לו, את עלייתו ומפילתו של הרייך השלישי של שירן. באמת, קראתי אותו במראה. אומר, אני יכול לשאול אותך שאלה על הספר? אני מוכרח לומר לך שחיל ורעד אחזתני, זה הכרה, לא ידעתי את נפשי, אבל מה יכולתי להגיד? אמרתי לו, כן. ואז הוא שאל אותי, תגיד, מה היטלר אמר לקצינים שלו בבונקר? אמרתי לו, משה, הוא אמר להם דבר פשוט, אתם תתכוננו למלחמה. ואני, כל אמצעי התקשורת והקומוניקציה עליי, תשאירו לי את מדיניות ההסברה וזה וזה. אז הוא אמר לי, אם תהיה כזה חרוץ, אתה תעבוד שנים רבות בעם עובד. ואכן, אני עבדתי 37 שנים בעם עובד. בצעירותי הייתי חניך תנועת הנוער מחנות העולים, דרור המחנות העולים, שהייתה שייכת לקיבוץ המאוחד. וכנער נחשפתי לאט לאט לפלמ"ח, לקיבוץ המאוחד, למלחמת השחרור. למפקדים שהיו במלחמת השחרור, למבצעים המיוחדים במלחמת השחרור. ובאופן מיוחד ומאוד טבעי
נחשפתי ליגאל אלון ולרבין ולפלמח ויגאל כמפקד הפלמח שעיצבו את גבולות ישראל וההוואי הפלמחניקי והתרבות הפלמחניקי והשירים והצ'יזבטים והלוחמה בדבר הכי עיקרי להציל את מדינת ישראל. תמיד התגעגעתי וקניתי למה לא נולדתי בתקופת הפלמח שגם אני הייתי לוקח חלק. זה כבש אותי באופן בלתי רגיל. קראתי ספרים ושמעתי נאומים מאוד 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 אהבתי את יגאל אלון ואת רבין ואת מולה כהן ואת כל החבורה הזאת בפלמח ופוצ'ו, חבורה שכזאת, נחשפנו כנוער. הייתה תקופה מגויסת, אהבנו. וככה התנדבתי לצנחנים. ונפל בחלקי שמלחמת ששת הימים, רבין רמטכ"ל מדינת ישראל והמלחמה המפוארת הזאת. אני כצנחן השתתפתי בלוחמה באום כתב ובגולן, אבל את שומעת, היצחק רבין הזה, שהוא היה המפקד והתכנון והביצוע, ישראל נכנסה לסחרור, משמחה, לסחרור. כמובן שגם אני הייתי שמח מאוד ומאושר. לימים רבין מתמודד על יושב ראש מפלגת העבודה ומועמד לרשות הממשלה, ואני עבדך, חבר מפלגת העבודה, חבר ועידה, כבר חבר מרכז, ועוזר לרבין בכל מאודי, כי גם אהבתי אותו וגם הערצתי אותו. וסוף סוף, אחרי שנים שהלכתי איתו, ניצחנו פעם אחת את שמעון פרס, והוא נעשה ראש ממשלה. ואני הלכתי והתמודדתי על מזכיר מחוז המושבים, כדי לעזור לרבין עכשיו במפלגה, שהנחשים לא יאכלו אותו. ובסוף ההתמודדות, זה לקח שתי מערכות, ניצחתי. והייתי מזכיר מחוז. ובגלל שאני הייתי איש רבין, ואנשי פרס והמשכ"ל ואחרים, הם עדיין היו בדוקטורינה הישנה, אז לא נתנו לי חדרים במפלגה. של לעבוד בצורה מסודרת, מזכיר מחוז, את יודעת מה זה? זה אחד משבע המחוזות שהיה למפלגת העבודה. תפקיד חשוב מאוד. אז אמרתי ליצחק רבין, שהיינו כבר בידידות גדולה, ועזרתי לו מאוד, יצחק, לא נותנים לי חדר במפלגה כדי שאוכל לעבוד. אמר, מה אתה דואג שבי? החדר שלי, ממחר הוא החדר שלך במפלגה. עכשיו, זאת הייתה לשכה של יושב ראש המפלגה וראש הממשלה, את יודעת, עם עוזר פרלמנטרי, עם מזכירה. אני לקחתי את העניין ברצינות. התמקמתי בחדר של יצחק רבין. הוא אמר לי, תראה, רק יום חמישי תשאיר לי את החדר שעתיים, כשאני בא ללשכה, וכל השבוע החדר שלך. ואני חגגתי בחדר הזה. הייתי עושה כנסים וישיבות. זה היה יוצא מן הכלל. ורבין שמח, ואני שמחתי. היינו בידידות אדירה רבין ואני, הפך להיות אבא רוחני שלי, הייתי אצלו בבית, שתיתי איתו, היה לנו שיחות בלתי רגילות, באמת. אני נפגשתי איתו חודשיים לפני שנרצח על ידי הבן בליעל, בהשראתם של אנשים מנובלים. נפגשתי איתו ביום ירושלים במשרדו, ואמרתי לו, יצחק, המפלגה מפקירה אותך. המפלגה מפקירה אותך. עכשיו, יוד והוא, עשיתי לו המון כנסים קודם, והוא ראה, מה זה כנסים חמים, ומוחים לו כפיים, ומאות אנשים, ושמחה וססון. אמר לי, שבי תשמע,
אתה איש ארגון ממדרגה ראשונה, ואני הייתי בכנסים שלך, ואני יודע שאתה יכול לרדת לרחובות כמו שאתה מבקש. כי אני אמרתי לו, אנחנו גם צריכים לרדת לרחוב מולם, שיהיה משקל. אמר לי, עזוב את זה שבי. אני יודע את היכולות שלך, אבל עזוב את זה. דרך אגב, ביום הזה של ירושלים שנפגשתי איתו, צחי הנגבי שהיה בריון, חתך לו את הרמקול ביום ירושלים באמצע הנאום. כלומר, הם הלכו באלימות איומה ונוראית מול רבין. עכשיו, שמעון פרץ וחבורתו לא הגענו על רבין. לא הגענו על רבין, הפקירו את רבין, לצערי הרב. אני כשנרצח יצחק רבין, אני הייתי בכיכר. תמיד, הייתי לידו תמיד. זה היה נורא והיום. זה היה נורא והיום. אני עולמי חרב. עולמי חרב כשרבין הלך. שמי, אני מתגעגע אליו מאוד. הוא היה מנהיג, הוא היה אדם ישר, הוא היה אדם הגון. הוא ידע מה זה חברות. הוא היה מנהיג מעל משכמו ומעלה, בקנה מידה בינלאומי. האמינו לו. מילתו הייתה חצובה בסלע. ומספר לי רופא השיניים שלי, שהייתי אצלו איזה כמה חודשים אחרי הרצח, אמרתי לו, יואל, רצחו לנו את המנהיג. עכשיו, כל פעם שאני הולך אליו, אומר לי, אני לא שוכח איך אתה באת אליי. ואמרת לי, רצחו לנו את המנהיג, ואנחנו נתגעגע מאוד למנהיג הזה. וצדקת, וצדקת. תראי, אחר כך אני עזבתי את המפלגה, לא היה כבר בשביל מי לעבוד, למי לעזור. לא הייתה מנהיגות במפלגת העבודה. והמפלגה הגיעה לבאמת, כתבתי גם בספרי, מדרך המלך למשעול הצר. ולאט לאט היא נגמרה, ואת רואה איפה אנחנו עכשיו. איזה אנשים יפים, מלכה עם מספר של הנאצים, עם משמם וזכרם מאושוויץ על היד, יפה יפיה. נחום, יפה כמו ג'ון קנדי, כי הוא היה גם חתיך וגם מנהיג, מנהיג בתנועת המושבים ובסוכנות היהודי, והוא עזר לי מאוד. ולימים נחום גנץ אימץ את טובה בזמנו, והתחיל לאמץ אותי גם. והיה שלב שאחרי שהייתה לי דלקת קרום המוח וכמעט מתי ו... לא היה לנו כמעט אוכל בבית. נחום גנץ, אבא של בני גנץ הזה, הלך לבנק הפועלים, הכניס כמות כסף של כמה וכמה משכורות לבנק הפועלים, וביקש מהם לא להגיד מי הכניס את הכסף, והוא השאיר מכתב אצל רואי החשבון שלי, שאני תרמתי לשבי גמליאלי כך וכך כסף, אני מבקש לא לספר לו לעולם. המכתב הזה מיועד אך ורק למס הכנסה, שאם הם באים ובודקים מאיפה יש לו את הכסף, שאתם תראו להם שהוא קיבל אותו כתרומה. זה משפחת גנץ. אנשים ישרי דרך, חלוצים, ציונים, אוהבי עזרה הדדית, לא רק אותנו אימצו, אימצו הרבה אנשים, אבל אותנו אימצו כמו ילדים ממש. היינו עושים אצלם חגים ולילות שבת וכאלה וכאלה וכאלה, ואנחנו בידידות עד עצם היום הזה. אני, הייתה לי אהבה גדולה מאוד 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 עם עדה. ולמרות שנשבעתי שאני לא אתחתן, אני עפר לרגליה וביקשתי את ידה ואמרתי אני רוצה להתחתן ושמחתי שהסכימה.
ובחופה נחום גנץ עמד לידי כמו אבא, והוא ישב איתי ועם הרבנים וחתום על הכתובה של עדה ושלי. את מבינה, נחום גנץ לא שמר לי תינה על זה שהבת שלו המומצת עזבה אותי בעצם. בעצם היא עזבה אותי, אמרה רוצה להתגרש. אני לא הייתי מתגרש לעולם. עד יודעת שבני לפני שנה הצטלם אצלי במשק בעמין הדב, בני גנץ, 4-5 שעות, צילמו אותו, ועל כל הפלקטים שאת רואה בני גנץ, זה אצלי במשק. כל מקום שהייתי רואה אותו, הייתי אומר לו, שלום הרמטכ"ל שלנו, הוא היה אלוף פיקוד הצפון. היה אומר, די שבי, נעשה רמטכ"ל. כשנעשה רמטכ"ל, כל מקום שהייתי רואה אותו, והייתי רואה אותו הרבה, עד העדה, הייתי אומר, שלום ראש ממשלת ישראל הבא. את שומעת? די שבי, הייתי אומר לו, אני, תפסיק. אני אומר לו, אני לא מפסיק, אתה תהיה ראש ממשלת ישראל. הוא בא לפוליטיקה, הוא אדם ישר, הגון. הוא בעצם שוכב על הגדר. אז אני לא יודע, אני, לפי דעתי, יש לו משימה, הוא סימן מטרה, והוא רוצה להגיע למטרה. להוציא את ביבי מבלפור. אם לא יהיו תקלות, זה הבן אדם היחידי שהוציא אותו מבלפור. וכשהוציא אותו מבלפור, כולנו נגיד שהוא גאון היה. בינתיים כולם מתנפלים עליו.